8:19 דקות כאן בסדר יום. בוקר טוב לרב עידית לב, רבנים למען זכויות אדם. בוקר טוב. בוא נדבר על תקציב המדינה. כן. את יודעת, אושר ככה, אנשים בקושי זוכרים את זה, זה היה יום לפני ערב סוכות לדעתי בישיבת הממשלה, ומאז אנחנו לא שומעים, לא יודעים, לא רואים, מה קורה איתו? התקציב אושר, אבל אנחנו לא יודעים מה אושר בממשלה. אנחנו יודעים חלקית במובן הזה שכן עלה מה שנקרא מסמך המחליטים, זה אותו מסמך שממנו אחר כך על בסיסו כותבים את חוק ההסדרים. את זה כן העלו לפני יומיים או שלושה, אבל התקציב עצמו על כל מספריו לא מופיע. אותו ספר תקציב אב קרס, כן? שבסופו של דבר זאת הצעת החוק שמאושרת. כן, עכשיו, זה לא שזה עולה בצורה קריאה באופן כללי, זה עולה במין מערכת שאת שואלת שאלות ואת יכולה לקבל את המספרים, אבל כרגע אין כלום. ובשנים עברו, מה, זה עלה יותר מוקדם? זה היה זמין לציבור? תזכיר לנו איך זה עבד. בוא נתחיל מזה שבשנים עברו הדיון הוא יותר מוקדם. הדיון לא מגיע להיות בתוך ספטמבר, בשנים נקרא לזה מתוקנות, אז הדיון אמור להיות בממשלה ב-15 לאוגוסט, ואז עד תחילת ספטמבר דברים מפורסמים. עכשיו יש לוז שהם חייבים לעמוד בו בתוך הכנסת, אז ברגע שנכנסנו לתוך ספטמבר, הכל נעשה יותר לחוץ וצפוף. למה זה משנה לנו? למה זה צריך להטריד אותנו? כי אנחנו צריכים לדעת. זה הכסף שלנו, אנחנו צריכים לדעת מה עושים איתו, אנחנו צריכים לדעת מה סדרי העדיפויות. אם באים ואומרים לנו, אם יושב מול נושא הרווחה במסיבת עיתונאים ואומר, יש 1,750,000,000 לוועדת אלאלוף, אני רוצה ללכת לחפש את הסעיפים האלה. כי אני רוצה לראות שהם בדיוק מה קורה שם, אני רוצה לראות כמה היה בסעיפים האלה בשנה קודמת. אני רוצה לראות שיש סעיפים חדשים, אם מדברים על כסף חדש, אני רוצה לראות שיש סעיפים חדשים. אנחנו כאזרחים חייבים להבין שיש לנו חובה לעשות בקרה על השלטון. אם אנחנו לא עושים את זה, אנחנו לא עושים את העבודה שלנו, אנחנו לא עושים את החלק שלנו במשחק הדמוקרטי. אבל אם אין לנו מידע, אנחנו לא יכולים לעשות את החלק שלנו. ונניח, תכף יצטרף אלינו, את יודעת מה? בואי נצרף אותו, כי לא יש את המידע. כי אנחנו אתמול ניסינו לברר כמובן באמצעות משרד האוצר, מתי יפורסם התקציב, והם כל הזמן התעקשו ואמרו לנו, מה אתם רוצים? פרסמנו אותו, לכו לאתר משרד האוצר, יש שם את הצעת התקציב. אבל כמו שאת אומרת, זו לא הצעת התקציב, מה שמפורסם שם. מה שמפורסם... המספרים שם לא מסתדרים, ניסינו כמה, זאת אומרת, אני ועוד אנשים מאוד ארגונים, ניסינו לעשות למשל סדר בתקציב של משרד הרווחה במספרים שיוצאים שם, אנחנו לא הצלחנו לעשות סדר למשל בתקציב של משרד אחד. טוב, האמת שזה די מדהים שסכומים כל כך גדולים, אי אפשר להבין איך הם מתחברים בסופו של דבר. אז נגיד שלום ליושב ראש ועדת הכספים, חבר הכנסת ניסן סלומיאנסקי. עדיין לא איתנו, תכף הוא יהיה איתנו. אוקיי, אז רק נגיד עוד שתי מילים בינתיים. כאמור, פנינו למשרד האוצר ושאלנו מדוע הצעת התקציב אינה נמצאת עדיין ברשומות, עדיין לא מפורסמת, כי היא לא מוכנה. היא פשוט עדיין לא מוכנה, עדיין עובדים עליה. אם היא לא מוכנה, אז מה הם אישרו? מה, הם לא יודעים מה הם אישרו? היא הייתה צריכה להיות מוכנה, הם היו צריכים להגיע עם הצעה לישיבה. קודם כל זה שהם לא פרסמו את ההצעה זה כבר לא תקין, כי אנחנו לא יודעים על מה הם דיברו בכלל, מה הייתה ההצעה ששם שר האוצר על השולחן. שלא פרסמו אותה עוד לפני הישיבה. כן, כן, זה מה שראוי לעשות. בוא נגיד שלום ליושב ראש ועדת הכספים, חבר הכנסת ניסן סלומיאנסקי, בוקר טוב לך. בוקר טוב לך קרן ולכל המאזינים. אוקיי, אז אתם צריכים בסופו של דבר לאשר את הצעת התקציב. היא לא קיימת עדיין, נכון? עדיין לא קיימת, ואני מחיתי על זה בתוקף. ומה שאני רואה שמסתמן זה כך, ממשלת ישראל במשך... אז רגע, אני רוצה להבין, בוא נעשה סדר, באמת, כי זה סכומים עצומים. מה הם אישרו בערב סוכות? הם אישרו את תקציב המדינה וגם את חוק ההסדרים. עכשיו, מה שקורה בפועל זה הייתה ישיבה אחת של ממשלת ישראל, פעם ראשונה אני חושב בהיסטוריה, שבישיבה אחת, פחות מ-10 שעות, ובסופו של דבר בהצבעה של, לא רוצה להגיד הצבעת פתקים, בכל אופן אישרו את זה. מה שקרה זה שאני מניח שכל שר הכיר את תקציב משרדו בלבד, וכך אושר תקציב המדינה בממשלה. מהבחינה שלי, כיושב ראש ועדת כספים, המשמעות היא שהממשלה לא בדקה את התקציב בכללותו. כלומר, כל שר יודע מה אישרו אצלו, סליחה שאני קוטעת רק כדי שנבין את זה, כל שר יודע מה אישרו, אבל הוא לא יודע מה קורה בתקציב משרד החינוך. הוא לא יודע. אוקיי. הוא לא יודע, אי אפשר בפחות מ-10 שעות, ב-5 שעות לעשות את זה, ובטח שלא בחוק ההסדרים, ולכן כל האחריות עוברת לכנסת, מלא עוברת אליי,
כוועדת הכספים. אז זה נקודה אחת, האחריות היא גדולה מאוד. עכשיו, כשאני מסתכל על לוח הזמנים, אני עומד נדם. לפי התוכנית שלהם, הם רוצים להניח את חוק ההסדרים, את תקציב, את חוק ההסדרים, על שולחן הכנסת, אני חושב, ב-12 לחודש, זה יום רביעי, ולהצביע עליו... 12 בנובמבר? כן. אוקיי. ולהצביע עליו ב-17. כך אני שומע, אבל שוב, הכל זה דברים לא ברורים, כי לא קיבלתי שום דיווח מסודר. ונניח שהם יאשרו את זה ב-17 לחודש, או יעלה לדיון בכנסת. הדיון בכנסת לא יהיה פשוט, כי האופוזיציה מתכוונת לנצל את כל הסמכויות שיש להם, אז נניח ייקח יומיים של דיון. כלומר, נניח ב-18 או ב-19 לחודש, כנסת ישראל תאשר בקריאה ראשונה את התקציב. ואז זה עובר אליי לוועדת הכספים. עכשיו, אם מצפים ממני שאני אגמור, שנאפשר לאשר את זה בסוף דצמבר, המשמעות היא שאני ב-15 בדצמבר חייב לסיים ולאשר את התקציב, כי לוקח אחר כך שבועיים לפחות לנסחים ונסחיות לנסח את כל ההסתייגויות ואת כל השינויים שאנחנו עושים ולהניח תקציב מסודר. במילים פשוטות, יהיה לי פחות מחודש לקיים דיון על התקציב. זה דבר שלא היה אף פעם. על פי חוק, הם חייבים להניח את זה 60 יום לפני המועד. כלומר, התאריך הכי מאוחר שהם היו צריכים להניח, זה היה בראשון בנובמבר. הם קיבלו אישור מהיועץ המשפטי לממשלה להניח את זה שבועיים יותר מאוחר. אז אני לא יודע מה השיקולים שהיו. לא, אוקיי, בוא ננסה להבין. המשמעות היא שלי, לנו כוועדת כספים, שזה הגוף היחיד שבאמת בודק לעומק את חוק ההסדרים ואת התקציב, אין זמן לקיים דיון. לכן הודעתי להם שאני לא לוקח אחריות, והמשמעות היא שבהחלט יכול להיות שאנחנו נמשיך את הדיון גם בינואר 2015, ותקציב המדינה לא יאושר בסוף דצמבר. אני לא, כלומר, לא נהיה חותמת גומי במובן הזה, ואם יהיה צורך לקיים דיונים, ואנחנו נעשה דיונים יום ולילה, אבל אם יהיה צורך, בהחלט יכול להיות שנגלוש לינואר 2015, וגלישה כזאת יש לה משמעויות קשות. מאיזה בחינה משמעויות קשות? כבר היינו בעבר, הרי אתה יודע, אם לא מאשרים תקציב בזמן, סך הכל... כן, אני אגיד לך שתי משמעויות. א', משמעות של כבוד, זאת אומרת, ראש ממשלה ושר אוצר שלא מצליחים להעביר תקציב של שנה בסוף שנה הקודמת לה, זה לא מכובד, זה מראה שמשהו לא בסדר, לא פועל במערכת, זה הצעדה של המכובדות. המשמעות המעשית למשרדים היא שהתקציב הזה, המשרדים לא יכולים לפעול לפי התקציב הזה, וממילא הם חייבים לעבוד לפי 1/12 של 2014. זאת אומרת שכאילו הם עובדים בלי תקציב עדיין, שזה מכה קשה למשרדים שתכננו או מתכננים, או לשרים שמתכננים לעשות שינויים ולעבוד לפי התקציב החדש שיאושר, והנה התקציב לא מאושר והם חייבים לעבוד אחורה בלי שום תוספות. אם הוסיפו להם, יש לך תחושה שכל העסק הזה מתנהל באופן לא רציני הפעם? לא רוצה להגיד באופן לא רציני, אבל לומר, אני חושב שהתקציב הוא לא סגור עד הסוף, נגיד ככה בעדינות, ואני רואה שהוא באמת, יש כאן לקט של כל מיני דברים שמלקטים כדי לאזן את התקציב. אני חושב שבאמת התקציב לא מאוזן, ואני מפחד מאוד שב-2015, מיד בתחילתו, כבר נצטרך לעשות קיצוץ נוסף במשרדים, או לעלות מיסים, או להגדיל את הגירעון, דבר שאני לא מסכים בשום פנים ואופן. לכן הדיון שלנו, בוועדה צריך להיות דיון אמיתי, לעומק, כדי כבר מההתחלה לעלות על הנקודות האלה, ולא לאפשר שמיד לאחר האישור התקציב, בתחילת 2015, יתחילו לעשות שינויים שאנחנו לא רוצים. לכן הדיון יהיה לא פשוט, ואני ממש מצטער על זה, מה עוד שהמשק נמצא בעתה, ומצפים מהממשלה שתביא יוזמות. כן. כדי, איך אומרים, ליצור למחוללי צמיחה ולהצמיח את המשק, ואיך שאני רואה כרגע, כולל הרפורמות, אני לא חושב שאנחנו עדיין נמצאים בשלב של תקציב מחולל צמיחה, וגם פה צריכים לעשות את השינויים הנדרשים. וכל זה דורש טיפת זמן,
שאין לכם אותו בעצם. אוקיי, אנחנו צריכים לסיים. משפט אחרון שלך, הרב עידית לב, גם לאור הדברים האלה שאומר חבר הכנסת סלומיאנסקי. הכנסת כולה אמורה, חוק ההסדרים מתפרק בין כל הוועדות. אני מקווה, לפחות ככה היה בשביל האחרונות. הכנסת כולה צריכה לדון בזה ברצינות. זה לא רציני. כל ההתנהלות הזאת היא לא רצינית, לא כלפי האזרחים ולא כלפי הכנסת, וראינו את הניצנים של זה בתוך הצעת התקציב, שמשרד האוצר כתב שמבקשים הכנסת לסיים את כל הליכי החקיקה עד 12 בנובמבר. כן. טוב, אנחנו נמשיך ונעקוף. אני מאוד מודה לשניכם. זה מטריד מה ששניכם מתארים כאן. חבר הכנסת ניסן סלומיאנסקי, יושב ראש ועדת הכספים, והרב עידית לב, רבנים לזכויות אדם. תודה רבה לכם.